לחץ הזמן. המרצה הבאה, כפי שאמרתי, השאלות תהיינה בסוף. המרצה הבאה היא פרופסור אפרת תירוש בקר. פרופסור בקר היא ראש החוג ללשון העברית ולשונות היהודים באוניברסיטה העברית בירושלים. היא ראש המרכז אליעזר בן יהודה והמרכז ללשונות היהודים וספרותיהם. אופרה היא גם עורכת שותפה של כתב העת Journal of Jewish Languages בהוצאת בריל, וגם כתב העת מסורות בהוצאת האוניברסיטה העברית. היא חברה יועצת באקדמיה ללשון העברית. תחומי המחקר שלה הן העברית והערבית של הקראים, לשון חזל בספרות הקראים, הערבית היהודית בצפון אפריקה, הערבית היהודית בימי הביניים, תרגומים של המקרא וחיבורים בתר מקראים לערבית היהודית. ספרה, גנזי חזל בספרות הקראים, יצא לאור בשנת תשע"ב וזכה בפרס בן צבי ובפרס פולונסקי לשנת תשע"ג. פרופסור תירוש בקר תרצה על מגילת אנטיוכוס בערבית יהודית של אלג'יריה. בבקשה. המצגת שלי. זה מסך מלא? זה אני לוחץ כאן בידה. נכון. וזה לרדת. תודה. מגילת אנטיוכוס, הידועה גם בשמות מגילת בני חשמונאי, מגילת חנוכה ומגילה יוונית, היא סיפור היסטוריוגרפי על מלחמות החשמונאים ועל מקורו של חג החנוכה. המגילה מספרת את תולדות מרד המכבים נגד שלטונו של אנטיוכוס הרביעי אפיפאנס במאה השנייה לפני הספירה. הסיפור מסתרע מראשית פעולות המרי של מתתיהו הכהן וחמשת בניו ועד לניצחונם של הצבא הסלאוקי וייסוד הממלכה החשמונאית בירושלים. המגילה מספרת גם על שיקום בית המקדש, נס קד השמן וחינון חג החנוכה. מגילת אנטיוכוס נכתבה במקורה בארמית, בסגנונה היסטוריוגרפי, דומה לזה של התרגומים הארמיים למקרא. מן הטקסט עולה שמחבר המגילה לא הסתמך על מקורות היסטוריים מהימנים, ולא היה בקיא בהקשר ההיסטורי של תקופת המכבים, אלא היה קשוב לזיכרון על אודות ניצחון החשמונאים ולמנהגי חג החנוכה. על כן ניכרים הבדלים בין הסיפור ההיסטוריוגרפי של מגילת אנטיוכוס והדיווחים ההיסטוריים המאמנים המופיעים בספר מכבים א', בספר מכבים ב' ובספר תולדות מלחמת היהודים עם הרומאים מאת יוספוס פלביוס. לדעתו של פרופסור מנחם צבי קדרי, זכרו לברכה, שחקר את לשון המגילה, נכתבה זו בארמית מערבית בינונית, ומכאן שחוברה בארץ ישראל בין המאה השנייה למאה החמישית לספירה. ייתכן שבדומה לתרגום אונקלוס, המגילה נערכה לאחר מכן בבבל. חוקרים אחרים מציעים שהמגילה נתחברה בתקופת הגאונים. מגילת אנטיוכוס נזכרת לראשונה בחיבור הלכות גדולות לרבי שמעון קיירה מן המאה התשיעית לספירה, שבו יוחסה לזקני בית שמאי ובית הלל. ואני מצטטת, זקני בית שמאי וזקני בית הלל הם כתבו מגילת בית חשמונאי. ועד עכשיו לא עלה לדורות, עד שיעמוד כהן לאורים ותומים. המגילה נזכרת שוב במאה העשירית, בהקדמה למהדורה הערבית של ספר הגלוי, כיתה בזהר, מאת רב סעדיה גאון, שבה אף מצוטט משפט ממנה. המגילה, בין אם במקורה הערמי ובין אם בתרגומה לעברית, נשתמרה בכתבי יד רבים של המקרא ובסידורי תפילה, בעיקר של קהילות ספרדיות וקהילות לא אשכנזיות אחרות. למגילה בארמית כמה נוסחים ונערכה לראשונה בשנת 1851 בידי פיליפובסקי על פי כתב יד מאוספי הספרייה הבריטית. מספר גרסאות יש גם לתרגומים העבריים של המגילה הארמית הזו. הראשונה שבהן נתפסה בספרד בשנת 1482. הנוסח העברי הנפוץ ביותר של המגילה הוא זה שנתפס בסידור בית עובד מאת רבי יהודה שמואל אשכנזי, הדפסה ראשונה בליבורנו 1843. גרסה עברית זו משתלשלת לגרסה שנתפסה כבר בקונסטנטינופול בשנת 1505. מגילת אנטיוכוס נקראה בציבור
קהילות יהודיות במזרח, בצפון אפריקה, באיטליה וברומניה. היא אף תורגמה לכמה מלשונות היהודים, ובכללן יידיש, ספרדית יהודית, פרסית יהודית וערבית יהודית. מגילה זו תורגמה גם ללשונות אחרות שאינן לשונות יהודים, ובהן לטינית, גרמנית, הונגרית, איטלקית ושפת המראתי של קהילת בני ישראל בהודו. נפנה עתה לתרגומיה של מגילת אנטיוכוס לערבית יהודית. מספר פרגמנטים של תרגומים שונים למגילה זו בערבית יהודית נשתמרו בקטעי גניזה. תרגום של המגילה לערבית יהודית שהיה נפוץ בקרב קהילות יהודי תימן יוחס לרס"ג, אשר ידוע שחיבר הקדמה למגילת אנטיוכוס. תרגום זה נשתמר בכתבי יד תימניים רבים, והוא נקרא לעיתים בציבור בקהילות תימן, לצד מקורה הארמי של המגילה. תרגום נוסף לערבית יהודית נתחבר על ידי רבי שכר בן סוסן המערבי, רבם של היהודים המערביים המוגרבים בצפת במאה ה-16, שנודע בשל תרגומו ערבי-יהודי למקרא, השרח הסוסני, ולהפטרות. ידוע שתרגומו של יששכר בן סוסן נקרא בפי בני זמנו בחנוכה. למגילת אנטיוכוס אף מספר תרגומים ערביים יהודים מצפון אפריקה, ובכללם תרגומו של מישל אוזן מטוניס, שנתפס ב-1922 בחוברת בת 32 עמודים שכותרתה החשמונאים ונס חנוכה, ותרגום מקוצר של מגילת אנטיוכוס, שאתם יכולים לראות אותו בשקף, שנתפס בידי אליעזר פרחי בטוניס בשנות ה-90 של המאה ה-19, כדף אחד שכותרתו ורקת חנוכה ופיתנת אנטיוכוס סולטן יוון מעל יהוד ביסולדי. כלומר דף על חנוכה ועל ניסיונו של אנטיוכוס מלך יוון להמיר את דתם של היהודים תמורת מטבע. על אלו נוספים שני התרגומים מגרדיה שידונו להלן. בטרם אדון בתרגומים הללו, אומר משפטים אחדים על ייחודה של קהילת יהודי גרדיה, או רגדיה בפי תושביה. העיר רגדיה, בירת מחוז רגדיה שבאלג'יריה, נמצאת בצפון מדבר הסהרה, כ-500 קילומטר דרומית לעיר אלג'יר, כפי שתראו במפה. רגדיה הייתה העיר, היא העיר המרכזית בנווה המדבר המפורסם של עמק המזאב, אשר במשך מאות שנים היה אחד מנאות המדבר החשובים ביותר בנתיבי המדבר, נתיבי המסחר שחצו את מדבר הסהרה. מבחינה היסטורית, מחוז רגדיה יושב בידי שבטי מוזאבים נודדים למחצה דוברי ברברית, שהם מוסלמים איבדים, וכן בידי ערבים מליקים יושבי קבע. עמק המזאב נכבש בידי הצרפתים ב-1852, אבל החוק הצרפתי לא הוחל על אזור זה עד לשנת 1882. נראה שיהודים הגיעו לעמק המזאב כבר במאה ה-12. לפי מסורות שהלכו בעל פה הן בקרב היהודים הן בקרב המוזאבים, בסביבות המאה ה-14 הובאו לרגדיה ארבע משפחות יהודיות של אומנים מג'רבה כדי לעבוד כנפחים וכצורפים. בשנת 1492 הצטרפו עליהם יהודים שברחו מהעיר תימנטית השוכנת בקצה הצפון מערבי של הסהרה. זאת בעקבות רדיפות של שכניהם המוסלמים. מגוריהם של יהודי גרדיה הוגבלו לרובע אחד שנודע בשם סגג אליהוד או מלח, שהיה מוקף בחומה ומופרד משאר חלקי העיר. על יהודי רגדיה נאסר לעסוק בחקלאות, הם נדרשו ללבוש בגדים מובחנים, נצטוו ללכת יחפים בשעותה מחוץ לרובע היהודי, ונאסר עליהם לרכוב על סוסים וחמורים מחוץ לחוטלי הרובע. עם זאת, לא הוטלו על יהודי העיר הגבלות בבניית בתי כנסת במלח, והם הורשו לערוך את טקסיהם הדתיים והחברתיים בהתאם למסורת ולדת היהודית. לפיכך, חיי היהודים התרכזו בתוך גבולות הרובע, ומגעם עם הערבים והברברים נצטמצם בעיקר לצורכי מסחר. כתוצאה מבידודם של יהודי רגדיה, נתפתחו בקהילה זו כמה קווים מאפיינים ומנהגים ייחודיים. גודלה של הקהילה לא עלה מעולם על 2,500 איש ואישה. זאת ועוד, השפעתה של התרבות הצרפתית על קהילה זו הייתה מוגבלת ביותר, שכן חוק רמיה שהעניק אזרחות צרפתית לשאר יהודי אלג'יריה כבר בשנת 1870, לא הוחל על יהודי הסהרה והמזאב עד לשנת 1961, ערב סיום הכיבוש הצרפתי של אלג'יריה. יהודי העיר גרדיה היגרו ממנה לצרפת ולישראל בכמה גלי הגירה באמצע המאה ה-20.
ערב ריחוקם של יהודי רדאיה מיתר קהילות יהודי אלג'יריה והיבדלותם מן הסביבה הלא יהודית במקום מגוריהם, פיתחה קהילת יהודי רדאיה תרבות מקומית ייחודית הבאה לידי ביטוי במנהגים שונים, ובכללם מסורת ליטורגית מוזיקלית מיוחדת ושפת סימנים מקומית מובחנת, זאת בשל ריבוי החרשים בקרב בני הקהילה זו שנישאו בינם בתוך הקהילה. אחד המנהגים הייחודיים של קהילת יהודי רדאיה היה קריאת התרגום הערבי-יהודי של מגילת אנטיוכוס בשבת חנוכה, מיד אחרי קריאת הפרשה וההפטרה. הנשים אשר ככלל מיעטו להגיע לבית הכנסת, נהגו לבוא לבית הכנסת בשבת זו. לדברי פרופסור יוסף תדגי, קהילת רדאיה הייתה הקהילה היחידה בכל צפון אפריקה שקיימה מנהג זה של קריאת תרגום ערבי-יהודי למגילת אנטיוכוס בבית הכנסת. אפשר שמנהג זה נתקיים בעבר גם בקהילות אחרות בצפון אפריקה, אך דאך במרוצת הזמן. על קיומו של תרגום ערבי-יהודי למגילת אנטיוכוס מרדאיה דווח כבר בקצרה בספרות המחקר. עם זאת, רק בבואי לחקור את הנושא, הסתבר לי להפתעתי שלא בתרגום אחד עסקינן, אלא בשני תרגומים ערביים-יהודיים שונים, שנשתמרו בקהילה מרוחקת ומבודדת זו, והועלו על הכתב בידי רבני הקהילה. התרגום הראשון התפרסם בידי רבי אמרן סבן, שחי בין השנים 1882 ל-1964, והיה ממנהיגי הקהילה היהודית של רדאיה. אמרן סבן שימש זמן מה רב של קהילת העיירה אפלו, הנמצאת 300 קילומטר צפונית מערבית לרדאיה. התרגום למגילת אנטיוכוס מופיע בספרו חסדי אבות, שנתפס בסוסה בדפוס מחלוף נג'ר בשנת תפרש פיוו. מהדורה נוספת של ספר זה יצאה לאור בג'רבה בשנת תשיאג 1953. רבי אמרן סבן נודע במיוחד במחויבותו לשימור המסורות והמנהגים של קהילות המזאב, שאותם תעד ושימר בחמישה ספרים, ובהם הספר חסדי אבות. בהקדמה לתרגום הערבי-יהודי בין שבעת העמודים של מגילת אנטיוכוס המובא בספרו, כתב סבן, כמנהג קהילת קודש רדאיה יכונניה עליון אמין, שיקרא אותה השליח ציבור בבית הכנסת, אחר קריאת ספר תורה בחובות היום, בשבת שהוא באמצע ימי חנוכה, וקורא אותה בפתרון ערבי, כדי שיבינו כל הקהל השומעים. פרסום הנס שנעשה לאבותינו ישראל הקדושים, זכותנו יגן עלינו אמן. בשמונת ימי חנוכה מועתקת, כלומר מתורגמת, מסידור תפילת בית עובד של הרב יהודה שמואל אשכנזי מלשון הקודש לפתרון ערבי, וזה נוסחה. אתם רואים, יכולים לראות בשקף את התחלת התרגום. תרגום זה נכלל גם בספר ויקח אמרם, העוסק במסורות יהודי המזאב, שפרסם בשנת 1996 אליהו סבן, בנו של אמרן סבן. התרגום הערבי היהודי השני נשתמר בכתב יד שהועתק בידי רבי משה סולם, אתם רואים אותו בשקף, אשר במשך למעלה מ-50 שנה עד פטירתו ב-1956 שימש רב, מורה, מוהל וסופר סתם ברדאיה. לפי הקולופון המופיע בסופו של כתב היד המסתרע על פני 9 עמודים, סיים רבי סולם להעתיקו ב-26 בנובמבר 1917. נגמר יום י' כסלב שנת התרעח לפג על ידי העוסק במלאכת הקודש הצעיר משה בן יצחק סולם. צילום פקסימיליה של כתב היד של סולם מופיע בספר ויקח אמרה מאת אליהו סבן. לצד התרגום הערבי-יהודי של מגילת אנטיוכוס מספר חסדי אבות שהזכרתי קודם לכן, והנוסח העברי של המגילה מסידור בית עובד. ההבדל בין שני התרגומים בולט לעין. בדיון להלן נשווה את לשונם של שני התרגומים הערביים היהודיים הללו מרדאיה, ונבחן האם ניכרים בהם מאפיינים של שורוח למקרא ולטקסטים בתר מקראיים שהתהלכו בקהילות היהודיות בצפון אפריקה. בטרם נעמיק בניתוח, עלינו לזכור שבדומה למסורות שרח אחרות, גם התרגומים הללו ככל הנראה לא חוברו על ידי הרבנים שהוזכרו לאל, אלא סביר ששניהם משקפים מסורות שנמסרו בעל פה מדור לדור בטרם הועלו על הכתב. עם זאת, לשם נוחות ובהירות, בדיון שלפנינו נשתמש בכינויים תרגומו של סבן ותרגומו של סולם. בשני התרגומים משמש הכתיב הערבי-יהודי המקובל המסתייע בנקודות דיאקריטיות. ההבדל בין שני התרגומים ניכר רק בתעתיק האות הערבית דד.
בעוד שבתרגומו של סבן, הדד הערבית מתועתקת באמצעות האותיות צדי עם גרש או דלת, בתרגומו של סולם היא מתועתקת באמצעות האות דלת עם גרש, כפי שאתם רואים בשקף. בתחום הפונולוגיה, שני התרגומים משקפים את מעתק החוכחים הבין שיניים למקביליהם הסותמים. אני מתנצלת בפני ההיסטוריונים. כאופייני לדיאלקטים של המיושבים בצפון אפריקה, כולל אזור המזב. בשני התרגומים משתקפת גם התפשטות של הנחציות ביצור סל, סרה, למשל במילים מן השורש סולטן, סלטן. כמו שאתם רואים, ימלוך יתסלטן, ומלכנו סולטנה. עם זאת, יש דוגמאות שבהן התפשטות הנחציות ניכרת בשורש מסוים באחד התרגומים, אך לא בתרגום השני. למשל, במילה שיבר היא מתורגמת על ידי קסר, לעומת קסר. הראשון בלתי נחצי והשני אצל סולם כתוב כנחצי. בתרגומו של סולם אנו מוצאים גם התפשטות נחציות ביצור טא, טא, וקט. ואתם יכולים לראות גם בדוגמה השנייה מלמעלה, בשורה השנייה מלמעלה, שגם הפועל יתסלטן עם שתי תטים. גם הטף של השור, של הבניין הפכה לנחצית. ההבדל הפונולוגי העיקרי בין שני התרגומים מצוי בתחום הגיית היצורים השורקים. בתרגומו של סבן מתקיימת הבחנה ברורה בין היצורים השורקים ז', ז', ש' וס', כמצוי גם בדיאלקט המוסלמי של המזב. רק בבוא שני יצורים שורקים סמוכים זה לצד זה מתרחשת דיסימילציה, היבדלות. למשל במילים ג'ס וזס, סג'רה, אם כי דיסימילציה זו אינה חלה תמיד. ראו למשל הכתיב לג'ש בשין. לעומת זאת, בתרגומו של סולם בולט החילוף בין סין לשין, כשהמעתק סה לשה שכיח יותר מן המעתק שה לסה. למשל שנה במקום סנה, שוקן וכדומה. עם זאת, מעתק זה אינו מוחלט, ולעיתים מצינו מילה מסוימת כתובה בשני האופנים. אשמה, אשמה. או שמה, שמה, איננו יודעים בדיוק איך הם הגו את זה, כי זה לא מנוקד כמובן. המעתק ההפוך של אסה ניכר בתרגום זה בפחות מילים. למשל, שריעה, ישעלו, ידליקו, יציתו. נציין כי יש גם מילים שנשתמר בהן הכתיב המקורי ללא מעתק. ברם במקרים אלו ייתכן שלפנינו כתיב שמרני. גם המעתק ז'ה לזה מתועד בתרגומו של סולם, למשל במילה זוזהום ובמילה זש, צבא, שבה ניכרת לעתים גם הדיסימילציה כפי שתראו בכתיב זוזהום וזס. בשל קוצר הזמן לא אוכל להרחיב היום את הדיון בתופעות פונולוגיות נוספות הניכרות בתרגומים הללו, אך אציג בפניכם טבלה המסכמת את ההבדלים שבין שני התרגומים. אציין כי הן מעתקי השורקים, הן מעתק הקה לגה, הווילוניים, במילות ההצגה הגדק, הגדה אינם אופייניים ללהגים אלג'יראים יהודיים ומתועדים בדרך כלל בלהגים מרוקנים, ועוד נשוב לכך בהמשך. נעבור עתה לתחום התחביר. בשני התרגומים שלפנינו ניכר אחד המאפיינים התחביריים הבולטים של השורוף, והוא שיטת התרגום המילולי, העוקב מילה מול מילה אחר המקור העברי. כידוע, שיטה זו משקפת את השפעתו של התרגום הארמי של אונקלוס. אשר היו הורגים אלה לאלה, אתם רואים שהערבית עוקבת מילה אחר מילה אחר המקור העברי. התרגום העברי של המקור הארמי. תרגומו של סבן מקפיד מאוד על שיטת תרגום זו. לעומתו, בתרגומו של סולם מוצאים אנו לעתים סטיות מן התרגום המילולי, למשל בדוגמה שלפנינו. כשיעור הדלקת יום אחד היה בה, מתרגם אמרן סבן ממש לפי סדר המילים העברי, ולעומת זאת סולם משנה את סדר המילים. זאת ועוד, בתרגומו של סבן תורגמה מילית המושא ישיר את תמיד אילה, בעוד שבתרגומו של סולם תורגמה מילית זו רק בחלק מן העיקרויות. בתרגומים שלפנינו ניכרות תופעות נוספות האופייניות לשורוך. קצר המצא מהשתרע, ועל כן נזכיר רק אחדות מהן בקצרה. למשל, שימוש במילת השלילה הארכאית לייס ולייס, שימוש במילות ההצגה הקדה והקדה לתרגום המילה העברית כן, שימוש במילית ההשוואה כיף ולא בחל, ותרגום המילה העברית פן באמצעות המילה רבתמן.
כפי שציינו לאל, בשירוך הצפון אפריקני ניכרת השפעתו של תרגום אונקלוס הארמי. בידוע שגם השפעתו של תרגום רסאג משתקפת בשירוך אלו. כך מצינו בתרגומים שלפנינו את תרגום המילה אז בחנייז, הנובעת מחנייזין, ואת השימוש במילה המוסלמית אימם לתרגום המושג היהודי כהן. אחד ממאפייני השאר הוא מיעוט המילים העבריות החודרות אליו. מאפיין זה ניכר גם בשני התרגומים שלפנינו. בחינת אוצר המילים בשני התרגומים מראה גם שהלקסמות המשמשות בהן שונות לעתים תכופות. הדוגמות לכך רבות ומצויות לכל אורכו של החיבור. הנה לפניכם בטבלה אחדות מהן. למשל דתי המלך, דת תורגמה סונה אצל אמרן סבן וסריעה אצל סולם, ויש דוגמאות דחיל וזדה ודוגמאות אחרות. הנה למשל עץ, סג'רה לעומת חשבה, והבדל ניכר, ברור שהם תרגומים שונים. טבעת, חתם וטאבה וכדומה. נבוא אפוא לסכם. מן הליטוח הלשוני של שני התרגומים הללו עולה שבשניהם משתקפים מאפיינים רבים של שורוך בתר מקראיים. נוסף על כך, הראינו ששני תרגומים שונים הם, ולא שתי גרסאות של מסורת תרגום אחת. לכאורה, עשויים היינו לתהות כיצד נתקיימו שני תרגומים שונים זה בצד זה, בקהילה קטנה ומבודדת בלב מדבר הסהרה. ברם, עניין זה אינו כה חריג, שכן ידוע שיש קהילות יהודיות נוספות בצפון אפריקה, שבהן התהלכו שתי מסורות תרגום ואף יותר זו לצד זו. למשל, בקרב יהודי תפילאלט, שבדרום מזרח מרוקו ונציגיה יושבים בקהל, התקיימו זו לצד זו שלוש מסורות משנה של השרח למקרא. על פי רוב מקורן של מסורות שונות אלו במורים שהביאו עמם בעוברם מקהילה יהודית אחת לאחרת. ננסה אם כן לעמוד על מוצאן של שתי מסורות התרגום הערבי-יהודי של מגילת אנטיוכוס שנמצאו ברדיה. האם אחת מקורית והשנייה מיובאת, או שמא מקור שתיהן בקהילות רחוקות. שיקולים מספר מביאים אותנו להציע שהתרגום שנתפס בידי רבי אמרן סבן הוא זה המשקף את מסירת מסורת התרגום האותנטית של קהילת רדיה, וזאת ממספר טעמים. ראשית, מבחינת הביקוש, ניכר שלתרגום זה הייתה דרישה בקרב הקהל, שכן על אף קוטנה של קהילת גרדיה, מצא רבי אמרן סבן לנכון להדפיס מהדורה שנייה לספרו חסדי אבות, וזאת כ-27 שנים לאחר המהדורה הראשונה. שנית, מבחינת הנגישות, ביותו נדפס בעותקים רבים, בריא שתרגום זה היה נגיש לקהל רחב. לעומתו, תרגום של רבי סולם נשתמר למיטב ידיעתנו רק בכתב יד אחד. שלישית, מבחינת המוטיבציה, ידוע לנו שמטרתו של רבי אמרן סבן הייתה לשמר ולתעד המסורות והמנהגים של יהודי המזה בכלל ושל העיר רדיה בפרט. לכן סביר שהתרגום שהוא מצא לנכון להדפיס בספרו הוא זה ששימש בבתי הכנסת שבעיר. ניכר שמסירותו של רבי אמרן סבן למטרתו הייתה רבה, והוא הנחילה גם לבניו, שכן גם שנים רבות לאחר פטירתו המשיכו בניו אליהו ושמעון את מפעלו בהדפיסה מהדורות חדשות ובהן חלקים מן הספר חסדי אבות ושאר מסורות יהודי המזה בספרים שנקראו ויקח אמרם. לבסוף, מאפיינים לשוניים שונים בתרגומו של רבי סבן תואמים את המוכר לנו מן השירוך האלג'יריים ואף עולים בקנה אחד עם הידוע לנו על להגי המזב, ובכלל זה שימור ההבחנה בין היצורים השורקים. לעומת זאת, התרגום הערבי-יהודי שנשתמר בכתב ידו של רבי משה סולם משקף תופעות לשוניות האופייניות לדיאלקטים מרוקנים, ביניהן המעתקים בין השורקים וביטול ההבחנה בין סלשה, בקרב המעתק כלגה במילות ההצגה הגדה והגדג. תופעה המתועדת בשורוך מרוקני ממיקנס ומאזור תפילאלט. קיומו של תרגום ערבי-יהודי ממרוקו במזב האלג'ירי הוא סביר בהחלט, שכן העיר רדיה היא נווה מדבר חשוב בנתיב המסחר החוצה את מדבר הסהרה ממרוקו ועד טוניסיה. למעשה, חלק מרבני רדיה במאה ה-20, וייתכן שאף קודם לכן, הגיעו למזב מאזור מרקש או תפילאלט שבמרוקו, או מג'רבה שבתוניסיה. על פי עדויות של יוצאי קהילת רדיה, לחלק מן המשפחות ברדיה הייתה מסורת שמוצאן מג'רבה, בעוד שאחרות ייחסו את מקור משפחתן למרוקו.
למשל, חתנו של רבי אמרן סבן, רבי יוסף אלבז, נולד בעיר דמנת בדרום מרוקו, ומאוחר יותר עבר לררדיה שבה התיישב והקים את משפחתו. אף מוצאו של רבי אברהם אלבז, אחד מן הרבנים האחרונים של ררדיה, היה ממרקש. עוד מסופר שכאשר חיפשו ראשי קהילת ררדיה רב, הפנו אותם לרב אברהם עטיה מן העיר מרקש. זה נענה להזמנה והשתקע בררדיה. מסופר שהוא בא לחצי שנה, אבל בא לשבוע, נשאר קבוע. לפיכך, ייתכן שהרב משה סולם העלה על הכתב מסורת תרגום שלמד ממורה שהגיע לררדיה ממרוקו, או מתלמידו של רב כזה. ושמה הגיע לידיו של רבי סולם עותק כתוב של תרגום מרוקני זה, והוא העתיקו לכתב היד שנשתמר בצילום פקסימיליה בספר ויקח אמרם, בעוד שהעותק המקורי עבד. לסיכום, למיטב ידיעתנו, לפחות במאה ה-20, יהודי ררדיה היו בני הקהילה היהודית היחידה בצפון אפריקה שקראו את התרגום הערבי היהודי של מגילת אנטיוכוס בשבת חנוכה. בדיוננו היום חשפנו שבקהילת גרדיה נשתמרו שני תרגומים שונים למגילה זו. אחד התרגומים משקף כנראה את המסורת המקומית של יהודי המזאב, ואילו התרגום השני משקף כנראה מסורת מרוקנית שמצאה את דרכה לררדיה דרך נתיבי המסחר. על אף ההבדלים ביניהם, שני התרגומים משקפים מאפיינים לשוניים של שח צפון אפריקני לספרות בתר מקראית. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור תברוש בקר.